ללמוד במגמת תיאטרון, מגמה ייחודית בבית ספר, אני בספק אם ידעתם אז שהמגמה תדרוש מכם השקעה ומשאבים רבים ומגוונים שכוללים יסודות מהעולם הרגשי, אינטלקטואלי ויצירתי שלכם, ואין סוף שעות מעבר לשעות שכל חבריכם לשכבה לומדים. בשלב ההוא עדיין לא יכולתם להבין את הערך המוסף של בחירתכם. במבט לאחור, תסכימו איתי, ספיר או שלא, אני מקווה שכן, שהייתה זו בחירה אמיצה ששכרה בצידה. בחירה שלעיתים השאירה אתכם במהלך הדרך בודדים מול יצירתכם, אך לרוב עם קבוצת חברים תומכת, מסייעת ותורמת להצלחתכם. היום, לאור ההתבוננות בתוצר הסופי, אני עומדת משתאה לנוכח הדרך שעברתם מהמקום שהתחלנו ממנו בתחילת י' לזה שהגעתם היום. בעוד מספר דקות כולכם תתרשמו, תהנו, ובוודאי גם אתם תשתאו לא פחות ממני מהמשחק ומהיצירה המדהימה שהתלמידים יעלו לפנינו. לסיום אני רוצה לומר שאומנם אנחנו בסופו של תהליך, אך למעשה לכל אחד ואחת מכם זו תחילתה של דרך אחרת, בה אני מקווה תמשיכו ליצור, ובדרך המיוחדת של אומנים להתבונן על החיים. בהצלחה לכם. זו הייתה בשבילי גאווה עצומה להיות רכזת שלכם. שמי נועה, אני רכזת המגמה, מי שלא מכיר אותי, אני אחראית על הבכי, הדמעות, הקושי, דפיקות הלב, חרדות, כדורים, פניות, כל המחסור של טבע עליי, אבל אני מקווה שבסוף גם יהיו לי כמה נשימות טובות ולהרגיש שבאמת עשינו כברת דרך ועשינו כברת דרך. אספר לכם על כך שבעצם התיאטרון זו נישה, אבל התיאטרון עולה, החיים והמציאות עולה על כל דמיון. אז בואו נספר לכם על יום בחיי מגמת תיאטרון. התחלנו בבוקר בשעה 7 בבוקר עם בשורה, בימאית, שחקנית, במיון. תבוא, לא תבוא, מי יודע. המשכנו והגענו לכאן וגילינו שהרכב אינו מוכן בזמן. אז העמסנו והורדנו והגענו לכאן והצוג נפל והכל בסדר, כולם בסדר, אבל הצוג נפל ולקח לנו כמה שעות לסדר אותו ואחר כך לקח לנו זמן עד שהאורות חזרו לאולם והם נפלו אחר כך שוב ואחר כך הם לא עבדו וכן עבדו וימין ושמאל והמורה שעומדת לפניכם הכינה קולקציה, צריכה לקנות, למורה היה זמן להתלבש? לא. אז הנני כאן נטורל, כמו שאני איתם, כמו שאני איתכם, ואני באמת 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 חושבת שיש לנו, ויש לכם ויש להם זכות לקחת חלק בעולם המופלא הזה של התיאטרון. המון בוגרים שלנו חוזרים, אתה מוכן ליאור? לא, אני מושכת זמן, המון בוגרים שלנו חוזרים, המון בוגרים שלי אישית אחרי 15 ו-20 שנה, כן, התחלתי בגיל 3, מספרים לי על חוויית התיאטרון שנשארת חלק חקוקה בליבם. אז אני מקווה שזה יבוא גם לחבר'ה שנמצאים מאחור והם מאוד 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 נרגשים. עכשיו אני אגיד לכם את כל מה שתכננתי לומר. כל זה היה קצת הקדמה, ליאור אנחנו... אוקיי, אז התיאטרון הוא בעצם ז'אנר שיש בו שתי מוסכמות. המוסכמה הראשונה אומרת, אין תיאטרון בלי קהל. לא יכולה להיות שום הצגה ללא נוכחות קהל. כל ממד אומנותי אחר מסוגל לשרוד ללא הקהל שלו. התמונה יכולה לעמוד על הכאן עד שיבואו לראות אותה, המוזיקה יכולה להיות מוקלטת עד שיקשיבו לה, תיאטרון לא יכול לשרוד ללא הפידבק של הקהל. אז בשביל זה יש לכם תפקיד מאוד מאוד חשוב הערב. בואו נתרגל בפעם אחת. והמוסכמה השנייה היא שתיאטרון הוא לא הצגת יחיד. כל הצגת יחיד תמיד יש עבודת צוות. וכך היה, וכך יהיה. לפעמים זה מקשה יותר את העבודה, אבל בעצם אנחנו לא יכולים בלי העזרה ההדדית, ואני חושבת שאחד ההישגים שנוצרו פה במגמה המופלאה הזאת
זה באמת הגיבוש הוא הרבה מעבר לגיבוש, הם כבר קוראים אחד את השני ללא מילים, הם מבינים אחד את השני בעיניים, ונוצר פה באמת משהו שהוא קסום. אז אני מאחלת לכם ערב מופלא, ארוך מעט, קחו נשימה עמוקה, תהנו, וברוכים הבאים לעולם התיאטרון. שלום, ברוכים הבאים לפרזנטציה של הוקי פוקי. זוהי פרזנטציה. אנחנו מבינים אתכם עמוק אל תוך חדר חזרות, ופותחים בפניכם צוהר לתוך עבודה בתהליך. כמה דברים כהבהרה לפני שאנחנו מתחילים. בצד שמאל, בקדמת הבמה, נמצא הבית של פיצי ויפה. ומעליו, חדר החזרות של המחזאי. ומצד ימין, בקדמת הבמה, נמצא הבית של המחזאי ואשתו. ומעליו, חדר הטיפולים של הפסיכולוגים. ובריבוע המרכזי, הבר. כרגע, הסמינונים נמצאים על הבמה. יכול להיות שנשארו כחלק מהקונספט. חסרות לנו כרגע קוליסות, לכן השחקנים נשארו על הבמה לאורך כל ההצגה. אותן אנחנו עושים בעתיד כשיגיע הכסף, ואנחנו מקווים שיגיע הכסף. המטרה של פרויקט הוקי פוקי הייתה לגעת, בלי פחד, בפצעים החשופים של המציאות והזהות הישראלית. אנחנו מקווים שנציגי מכון תרבות גרמניה-ישראל שהגיעו לכאן ערב, יראו לנכון לתקצב את הפרויקט הניסיוני שלנו, ואפשרו לנו לטוס ולהציג מספר הצגות בתיאטרון השואובינה היוקרתי בברלין. אנחנו מתחילים. רק קודם לכן, במהלך ההצגה יישמעו קולות של יריות, פיצוצים וספירות זיכרון, לתשומת ליבם של בעלי הלב החלש. אוקיי, אז אנחנו מתחילים. אור, מוזיקה. עכשיו אני אציג את הדמויות. ברשותכם לקח רגע ריקוד. זה המחזאי. המחזאי. פעם לפני שנים הוכתר בתור ממשיכו של חנוך לוין. אפשר שנייה? תשמעי על זה. קפיצת כישרון אדירה. ופה. כל זה לאפשר לראות בו, המחזאי, כממשיך את חנוך לוין. והמחזה שכתב, המחזאי, משקף בדיוק מחריד קטסטרופה נפשית משוללת אמונה. כבר שנים שהוא משתוקק להיות מוכתר שלנו. מנסה נואשות לאתר את אותה קטסטרופה נפשית משוללת אמונה. וזוהי אשת המחזאי. מרגישה מבוגרת רגילה. פעם היא הייתה שחקנית מבטיחה. והיום היא בעיקר אשת המחזאי. סיפור עצוב. וזוהי הפסיכולוגית. המטפלת הזוגית של המחזאי ושל אשתו. לה, שקלינית המצליחה, בית במושב, בעל הייטקיסט, בת מכוננת שחולמת להיות ממש כמוה. רומן סודים שהיא ידועה. וזוהי פיציה ליצנית. פיציה ליצנית, הפקות ואירועים. תעשה לכם הוקי פוקי של יום הולדת. לשמוח, זו כל התורה. וזוהי יפה 28, חזקה 28, חתלתולת מין 28, נמצא אותך כאן ועכשיו במיטה 28. היא בת 33, אחותה של פיצי, יפה, נכה, מחפשת את האוויר על ה... כל אחד רק שיגיע, שישאר משהו. וזוהי שחקנית ערבייה. אני אתפקד על תקן פונקציה. אני אהיה אחראית על החילופים. אני גם מגלם בחור בדייט א', בחור בדייט ב', ואת הברמן. אז זהו, נתחיל. וזאת תמונה. בתמונה זה היטלר.
פתוחים? מוזיקה בבקשה, מוכנים? 3, 4... אוקיי. שים את המוזיקה. שימו יד לפנים, שימו יד לאחור, שימו יד לפנים. אני לא חוזרת, די, כן? עושים בתוך רחוקים ומסתובבים בתוך כל... לאן אתם הולכים? לאן אתם הולכים? מה העניין? דווקא? זה הקטע שלכם? כאילו אני כאן ולא שמתם לב? הלו? מישהו מוכן לענות לי למישהו מולדת מזוין? למישהו מולדת? מה איתכן ידיים? לעולם לא תהיינה נקיות? חדה מזה אישי, חדה מזה. החלחלה הזאת מקלקלת הכל. ריח של דם כל הזמן. אני חוזרת ואומרת, ואקום כבר נקבר. הוא לא יצא מתוך קברו. מעניין מאוד. בחירה מוזרה, ליידי מקבט. למה מוזרה? לא משנה, פשוט מוזרה. קראתי וראיתי דברים שעשית, אני... מילה לחזרות. בעיקרון אני עובדת באקדמיה למחול. מנקה. סליחה? באקדמיה, למחול. מורה, מלמדת. למה דווקא ליידי מקבט? לא כל כך הבנתי. אותה? אותך. אותי? את, כערבייה, כשחקנית ערבייה. זה בסדר שאני אומר את זה, נכון שאת ערבייה. כן. כדי לשחק מישהי כמו ליידי מקבט, צריך לחשוב על נקודות החיבור בין הדמות לבין החיים. וכאן החיבור הוא קצת מוזר. אתה חושב בעדפה... אם זה בסדר שאני אומר את זה, אבל איך מסתדר ערבייה עם ליידי מקבט? אני מאוד מתחברת אליה. מדהים איך שייקספיר הצליח לכתוב תפקיד מורכב כל כך. שייקספיר בכלל. אבא שלי הוא פרופסור לספרות אנגלית בלונדון. ולמדת לי כל מה שאני יודעת עליו. ברור, אבל במקרה שלך, שאת עבדת על הדמות, אולי חשבת על הרצון שלך כערבייה, במקום על השנים של הטיפוח והטיפול שעברתם. ליידי מקבט היא לא עוברת שום דיכוי. לדעתי לפחות, היא דוחפת את מקבט לרצוח. אני דווקא התחברתי למניפולטיביות שבה. כן, אבל אולי החיבור הזה, הערבי, יגיע מתוך תחושות נקמה, על ההשפלה, על אובדן העצמות שלך. אני סתם זורק על 60 שנות כיבוש. כיבוש וליידי מקבט? בכל מקרה בואי נעבוד דרך הכל. עכשיו למשל, יותר מבטא. סליחה? אצלך, פחות שמים לב למבטא הערבי. טקסט! מה איתכן ידיים? לעולם לא תהיינה נקיות? לא, כשאני אומר מבטא, אני מתכוון למבטא! חדם בזה אישי. חדל! חדם בזה אישי, החלחלה הזאת מקלקלת הכל. יותר מבטא! ותתכופפי מעט. סליחה? ילדים יכולים להיות נורא אכזריים. כיפוף ומבטא יחד. חדם בזה אישי. כן, זה טוב.
לגלם את הדמות של בחור בדייט א'. ברשותכם לקח רגע ריקוד. גבר 32? כן, היי, נעים מאוד. את האמת אני בת 31, 33. בצ'אט כתבתי יפה 28, אבל תודה שלא רואים. פשוט כשדיברנו אמרתי לעצמי, מה כל כך נורא אם אני אתפרגן לעצמי בשנתיים? נראה שכבר הזמנת. מה זה, קוקטייל לבד? טוב, מלצר! אלכוהול נורא משפיע. האמת היא, כשראיתי אותך באתר, לא נפלתי מהכיסא. אבל אתה נראה הרבה יותר טוב בתמונה. הרבה יותר שרירי. אתה מתאמן? קטעים? רק אני מדברת. אני מצטערת, קיבלתי טלפון מהעבודה לפני רבע שעה, זה בקשר לאיזה פרויקט שאנחנו עובדים עליו וצריכים אותי, אני חייב לצאת. אני לא מכירה משהו שלא יכול לחכות לרבע שעה של דרינק. אני ממש מצטער, זה באמת SOS, ממש דחוף, אני חייב לזוז. זה זה? מה זה זה? זה בגלל זה. לא, מה פתאום, מה הקשר? עזוב, זה שולי באמת. קח 2 שניות. יאללה, אז נזרום. אתה כבר פה. אני מצטער, זה קצת גדול עליי. אתה מפספס אותי. סליחה. תלך. גברים. כלל ראשון. להגיע חצי שעה לפניהם. לפחות. אני לא זוכר את הניסוח המדויק, בטח. אבל זה היה משהו, הם כתבו שם, בעצם נדמה לי, לבקר את השלט. קפיצת כישרון אדירה, ופה כל זה מה שלראות פה, זאת אומרת בי, כמה ממשיך את חנוך לוין. חנוך לוין מת. סוף סוף יהיה מעט שקט יצירתי. טוב, נו, אולי די. והיא מוסיפה המבקרת, והמחזה שכתב המחזאי, משקף בדיוק מחריד, קטסטרופה נפשית משוללת אמונה. סיימת לדבר על עצמך? לא. שאני אשאיר אותך לבד? סוף סוף נדמה שהוא משחרר את הבנות על הקטסטרופות. כמה אפשר? חנוך לוין פה, חנוך לוין שם, כתבות, ספרים, פסטיבלים, תיאטרות מלאים, ואשתו! תודה על הפרס. חנוך היה מודה לכם, וסליחה, אי אפשר להשתמש בחומרים של חנוך בלי לשלם לי תמלוגים. עוד לא יצא מזה משהו. מאז התיאטרון והספיק להכתיר לו 3 ממשיכים חדשים. בובו, אני חייב את זה לעצמנו. שמענו. זה הצ'אנס האחרון שלי פה. אני צריך לצלול לעומק הקטסטרופה הנפשית, וזה דורש זמן, עבודה. לא תזיק קצת התחשבות בתקופה הזו. לא תזיק באמת. בובו, אני מצטער, אני אפצה אותה ביום הולדת הבא. מולדת? שכחתי את היום הולדת שלה. הוא היה בתיאטרון, זה היה פשוט ציוד. זה המחזה, חדש, חזרתי לכתוב. בובו זה תפקיד לערבייה. אמרת שזה מחזה על זוגיות, עלינו. אנחנו זה הבסיס. על זה אני מלביש מסר פוליטי. יש לנו את כל הקטסטרופות שאנחנו צריכים בבית. למה לחפש במקומות אחרים? אני לא מבינה למה לי אין מקום במחזה הזה שלו. ככה לא מרחיבים מסר, משמעות, בובו. ברגע שאתה מלק, שחקנית ערבייה למחזה הזוגיות, זה כבר לא רק מחזה הזוגיות, זה מחזה על 2 עמים! אף אחת, ובטח שלא, ואביה, אני אשחק את התפקיד שלי יותר טוב ממני. כמו שאת וצחקי ערבייה, אתה תמיד. אני יכולה לשחק כל דבר. היי! אמרתי לך, זה נגמר בינינו. ביי ביבי, ביי. הכל ביי אצלי, באמת טוב לי. יש לי את כל מה שאי פעם חלמתי עליו. ובעיקר, יש לי את היכולת להכיר בזה שאני ברת מזל שהכל כל כך פיין. הבת שלי סמי מחוננת, עושה כיתה. ועם אסף מבעלי. הכל כל כך פיין איתו. רק אתמול התקרבנו במיטה, ונתתי לעצמי להרגיש שהוא בר איתו. איתך ספן, אני שהוא בר? אז פיין. הספר מתקדם
הצלחה ברות פייט כדרך חיים. בבית יש המון סרח, מעילין, ממש קטנה. אתה כבר מצאת אותי? אז פיין, פיין, הכל פיין, פיין זה פיין, הכל חמה. ואחר כך? אז מה אתה כן יודע לעשות? אני אאמין כשאני אראה. אוקיי, שיהיה לנו פרי המון מזל טוב. המון מזל טוב. זונה. אני הבאה. ביטון, חברי. 03-700-330. מה בסוף? פיצי, אני באמצע. נו. 0. שלום, הגעתי למשפחת ביטון? ספירי? פיצי, הליצנית. אני פשוט מסתכלת ביומן, ואני רואה שאת עובדת בת 6. אז חשבתי, אולי תגידי לאמא שאני יכול לבקר אותך במולדת הקרוב שלה. איזה כיף, מה זאת אומרת פיצי הקוסמת? אני לא צריכה להגיד לו ספירי שזה ליצנים ויש קוסמים וזה שני דברים שלא הולכים כל כך ביחד. זה יכול לעבוד יום הולדת שאחר כך לבית ספר שלך לא תוכלי ללכת. חרם, זה מה שאת רוצה? וכל הילדים יגידו, הנה סור שדווקא זה יום הולדת הברוכה עם הקוסמת הפוסטרה הזאת, ברור לך? לא, אל תקראי לאמא שלך, זה בסדר, לראות את בגיל ההתבגרות מטומטמת. הבא. שדרי! נגמר. מה נגמר? רגע, זה השם האחרון. פוקי, כבר לא טוב לחסים הקטנים, מה? חפשים שאני סתומה תנסה אותם בנוסף, איזה שטויות, באמת. סתומה זה בנושם שלי, פיצי! כי הוא מת חשבה על עצמה. מעניין איך שלי על הראש שנים של עבודה של מישהי. יש לי רעיון מצוין. למה לא להיות גם ליצנית וגם קוסמת? סרטה. אני רוצה שקט. ואני רוצה שיהיה פה נקי. בבקשה, מוזמנת. הקטנה חזרה מהחוג? חזרה. יש משהו לאכול? אני מת מרעב. האוכל בתנור. הכנתי בינוקי. איך היה חמור? מה זה בובו? די, בובו, אני מת מעייפות. ששב, תנוח, יא זלמי. הכל יהיה בסדר, אינשאללה. הנה, תפאדל, חביבי. רואה? אישה שחי יכולה לשחק כל דבר. עוד פעם זה? אני לא מבינה מה הבעיה שלך. זה הרבייה מבחינתך. הכי רחוק שיכולת להגיע זה תה עם בקלאווה והסלאמי. די עם בובו, אני עייף, תעשי טובה. אני יודעת מה אתה צריך. לגמרי, הוא באמת. היי, בטן. בוא די! שונאת אותך. את גם זה את. זה לא תיאטרון קהילתי במתנ"ס חביבה. עבודה זה לא סרטים, זאת עבודה קשה. אמרתי לך, בובו, מצאתי כבר ערבייה אמיתית. היא יותר גרועה ממה שעשיתי אי פעם! ובכמה יכולה לשיר? שוב שלום. כן, אני בצע חילוף נוסף. שוב סאונד בר, בבקשה. עכשיו, אני אגלם את הדמות של בחור בני פה. ברשותכם אקח רגע רגע. אמרתי לך שהוא חזק? כן. מה זה חזק? חזק זה אני. חזקה 28.
מה איתי? אתה לא נראה כזה שרירי, לפחות כמו בתמונה. למה ככה? דווקא אני מתאמן. והתמונה שלך באינטרנט סמכה פנים. רגע, למה עשית את זה? למה לא אמרת כלום? מה זה? זה שולי באמת. אם היית יודע לא היית בא. מה חשבת? שתבחרי לי? בשבילי קיבלת שאני לא אשים לב. מלצר. היא נשארה לך על חצי כוס. בסדר, אני לא צריך חודש. שרתי מספיק. 3 שנים מתמודד משחק, 5 מלגות הצטיינות. הוא לא הפסיק להגיד לי פעם לפני הידה כמה כישרון מבוזבז אני. בובו! בובו בתחת שלי. קהל טיפש. הוא יודע מה אותנטי ומה לא. אין יותר אותנטי ממני. אף אחד לא אמר לי כשאני אתחתן, התפקיד היחידי שאני אקבל יהיה תפקיד של מוזה. אתה יודע? מוזה לא שרה. מוזה לא מבשלת במאכלי 20 ילדים ביום הולדת שאתה ארגנת ושכחת להגיע אליו. ומוזה? לידיעתך עכשיו? הוא לא מתכוון לפתוח חדריים בכל פעם שבובו נהיה חמומן. מוזה לא זונה את השאף אחד, איך זה בשבילך? סתם יהודיה, כבר לא מתאים לך? זלמה, שכחתי. זלמה, זה לא מספיק ערבי בשבילך. יש גם יהודים מקופחים. מה כבר עשה לך שיהודיה לא יכולה לעשות? איזה כבר מונולוג הקורבן, נציג הלחרים, זה מה שאתה מחפש, קורבן, לא? איזה מונולוג? מה זה משנה עכשיו? איזה מונולוג? ליידי מקבט. ליידי מקבט. גם אני הופתעתי. איך זה בדיוק מתקשר לך עם קורבן? מסכנות, אבל כל התפקידים לוקחות לנו, עכשיו הוא שייקספיר. ערבייה דווקא תשחק שייקספיר אחרת. וואלה! פטימה! שמעתי על שלדים שלי ברומאו ויוליה! רומאו יהוד ויוליה מה שלהם! ההורים של בימינו! עזיזה, מה עם דסדמונה? היא יכולה להיות אחלה קורבן ערבי! מה את אומרת? אולי נחבוש גם אותה? אבימאי בטח ירצה להעביר ביקורת חברתית! פטימה, אחלה נעשה! עזיזה, יאללה טל! יאללה! ג'יהאד! מה הדבר הבא? שיילוק? שייקספיר. אני יכולה לשחק כל דבר בבוק. בטח שמחזה עלינו. אתה צריך להתחיל להאמין בי. להאמין בי. זה נעלם. זה נגמר. זה נעלם. אני צריכה אותך. אין לי טעם בפה. אני לא באמת רואה, לא באמת שומעת, אני לא מרגישה כלום. אני צריכה משמעות. ספירה. משהו שיגרום לי להעריך. הכל כל כך פיין, שבא לי למות. רק אתמול, הבת שלי סארי, המפוננת הזאת, נכנסה הביתה עם תוצאות המבחן. אמא, קיבלתי 100 במבחן. יופי, שחקי לך את הסיפור בחיים. אמא, אני אוהבת אותך. וואו, שחקי מדהים. כלום זה לא עושה לי כלום. אבל
אני עייף, אני הולך לישון. סליחה. גם לי יכול להשתמש בסליחה כל פעם שאני רוצה ללכת לישון. סליחה, אני ממש מצטערת ששכחתי שלבת שלי יש יום הולדת. סליחה. או סליחה שאני לא יכולה להציע לך תפקיד. סליחה. או סליחה, אני בדיוק מה? מה רשום פה? מזיין, תמשיך. את השחקנית שאני עובדת איתה? סליחה? לא! זה מדוקלם נורא. זו קריאה ראשונה. אני מדבר ברמת החיבור. אין באמת חיבור לכאב של הקורבן. בואו נקרא את זה שוב. הבעיה שלך היא עמוקה יותר. את צריכה לצלול עמוק פנימה לקטסטרופה שלה. שלך. של עם שלך. העם שלי? את זוכרת את המפגש הראשון שלנו? כבר אז הייתה לי תחושה שתהיי ליד. אני צריך שתתחברי למקום האמיתי שלך. למקום החלש. וכשאני אומר מקום חלש, אני באמת מתכוון למקום חלש. לא חרדה. רק אז תביני מה זה באמת להיות לאישה של איש הזה. מה זה באמת להיות קורבן. אני מאוד מתחברת אליה. אבל זה רחוק ממך. קורבן. מה, אין לי לב? אין לי דמיון להבין? כמה היא מרגישה מושפלת? או כמה הוא לא באמת מקשיב לכאב שלה? זה נורא. אני רק קוראת את זה בשיעור ברווז. אתה מנסה לקחת אותי למקומות שאתה חושב שהם נוגעים לי. אבל הם לא. עם שלך, עם שלך, עם שלך. מה הקשר? מה הקשר בין יום הולדת של הבת שלה לעם שלי? או בין זה שהוא הפסיק לאהוב אותה. הוא כבר שנים לא מאמין ביכולות המשחקיות שלה לעם שלי. אני לא מבינה איך שהוא מתקשר בכלל. יש לנו מתנדב? אני צריכה מתנדב מהקהל. בשלב הזה את צריכה להרים את היד. תגיד שרמת. וואו, יש לנו מתנדב. איך קוראים לך? איך קוראים לך? חתן תולת בן 28. וואו, איזה שם יפה. איזה יפה, חבל הזמן. מיצי. באמת, כבר על היום קשה. ילדים, מה עושים ביום קשה? אומרים את מילת הקסמים, הוקוס פוקוס. כשאני אומרת הוקוס, אתם צורכים פוקוס. מוכנים? פוקוס? פוקוס, נניח שעליתם. עכשיו יקרה כאן קסם אמיתי. וואו, שימו לב, היד עולה. אין פה כלום מתחת. אני לא מכירה אותה. יאללה, איפה אתם ילדים? נו, זה פתטי, אני הולכת לישון. למה אתם מתחילים להיות באנטי? למה אני צריכה להיות מעורבת בזה של שתינו? איזה שטויות, אני לא צריכה עזרה מאף אחד ואני יכולה להסתדר לבד. ממש. תביני, השוק השתנה. הם מחפשים קוסמים עכשיו, תחשבי על זה. החיות הקוסמות. אין, זה היסטרי, זה גאוני. אני גם בטוחה שאני אהיה איזה כמה רמות מהפיקציה הקוסמת הזונה הזאת. מה את אומרת? אני אומרת שאני הולכת לישון. אין דבר כזה, את עושה את זה וזה. אני לא עושה את זה! רק שתדעי, שנוחות זה לא רק ברגליים. וואו, איזה תובנות מדהימות. עזבי אותך לעזוב על הקוסמות, אולי תהיי פסיכולוגית? פיין! אולי באמת. מי את בכלל פיצי? מי את? מי את שתתני לי תובנות מה לעשות בחיים שלי? בגלל שאני גרה פה? את לא פחות נכה. כל היום בחרו לי, שתו לי, אמרו לי, תמי, קריאה טובה. תשמע, זה מקצוע בחר, לפחות לי יש מקצוע. כבר שנים שאת שונאת ילדים. אז קוסמות? זה מה שיעזור לך עכשיו? אני לא אסיסטנטית, זה מה שאני לך בבוכתה? תשיג לך הגשמה עצמית, ביטחון, אהבה? את יודעת מה? בואי ננסה. הוקוס פוקוס. תסתמי! למה לא לקחת את זה צעד אחד קדימה? שלום ילדים! ברגע שאומר את מילות הקסם, הוקוס פוקוס, תוכלו לחזות ילדים ונחל כיסא גלגלים הולכת לראשונה מזה 2 הוקוס פוקוס!
משהו לאכול? עכשיו מותק המערכת שמגיעה כתבה עכשיו מפנקת. רק משהו אחד לברר לצורך הכתבה. יש עוד איזה פיצי אחת באזור, לא? לא בליגה שלך! לא בליגה שלך, כן. היא גם מלחצון, נוכל! איך קוראים לי? ביצי! ציפי, נעים מאוד, ציפי כתבת תרבות. את באמת חושבת שאם תצאו מרמדאן אני אשתכנע? מספיקה לי ערבייה אחת וגם היא רק בחדר חזרות! מתי אפשר לפגוש אותך? אז את מכינה אוכל או לא? באירוע זה יכול להיות מצוין. אני בתיאטרון. ניפגש. עכשיו רותי ילדה שלי, רותי אל החופש של היער, שלא יתפסו אותה. כלבים, רותי שר עליהם, שהכלבים לא יתפסו אותה. הכלבים, רותי שר עליהם, שהכלבים לא יתפסו אותה. נאצי תמיד נשאר נאצי. אני צריכה כאב, סיפוק. אתה רואה שאני רוצה לכאוב, אז בכוונה משאיר אותי לא מסופקת? השואה הייתה רעיון שלך. אתה זה שהכנסת את זה למיטה בגנטי שלי. אז מה אני מבקשת? קצת מימוש? תן לי ישיש ופלסטר פניו. נערה בצמותיה. תן לי את הטף. את הטף. תן לי להיות אותה תינוק שמגששת את פטמת אימה והיא כחולה וצוננת. תן לי באמת לצוות במותי את חיי כדי שאבין איך לחיות. איפה אתם מחביאים אותם, אה? איפה? איפה? זאת רק אימפרוביזציה למען השם. של כולנו. זה לא עובד! איפה את רוצה לשבור את המחסום הזה? אם לא כאן. תתמסרי כבר! איפה אבא שלך כלבה ערבייה? אה? איפה? איפה? פרופסור לאוניברסיטה בלונדון, זה איפה! שמי! את חתמי איתי. אני אראה לך עושים לנבלות כמוך. מה נראה שאתה עושה? זה לא עובד. זה פשוט לא עובד. זה מתחיל לייאש אותי כבר. אני צריכה להסביר לבת שלי שאבא שלה שכח את היום הולדת שלה. למה אנחנו צריכים להיות בעזה בשביל זה? כי בסאבטקסט זה מחזה גדול יותר. הרבה יותר גדול. זה מחזה על זוגיות. גבר, אישה, סכסוך. עזה? אין פוליטיקלי קורקט יותר. את רוצה אמת? תקבלי אמת. אפשר לביים מחזה על זוגיות. אפשר לביים מחזה על זוגיות פלוס ערבייה. מה ששמעת. דיוק לא פחות חשוב מטקסט כתוב. ולך יש עוד הרבה מה ללמוד על ערבים. תתחיל לעבוד כבר עם מפונקת. אוקיי, בערך זה בכיוון. בואי נפעל מהתסכול הזה. תראי, את יכולה לעזור לי, להגיד לי איפה הנשק. אחרי זה אתם אומרים שפוגעים בכם סתם, שאתם חפים מפשע. איפה? יא שרמוטה! זה לא תסגר בי! מי אתה בכלל? חתיכת אפס יהודי שתוכל להבין בכלל מה אני מרגישה! תקשיבי לי טוב טוב. אל תלך שחקנית ערבייה רק כדי להראות לכולם כמה ערבים אומללים! אתה לא תגיד לי איך להתנהג, לאן ללכת, איך לחשוב, כאילו קיבלת עליי איזושהי בעלות! תכף תדחוף לי ביד סכין, שאני אחתוך אותך, רק כדי שמחר תהיה כותרת ענקית בעיתון!
איפה היית עד עכשיו? את התחושה הזאת תקבלי. שוב שלום. כעת, אני אגלם את הדמות של הברמן, דמות שונה לחלוטין מהדמות של בחור בדייט א', ובטח מהדמות של בחור בדייט ב'. שוב סאונד בר, בבקשה. ברשותכם לקח רגע ריכוז. אני מבין בדיוק על מה אתה מדבר. אתה לא מבין. צריך השראה. קטסטרופה אמיתית. הכל כל כך בכאילו. קטסטרופה בשעה 9.